שאתם עוזרים אחד לשני, לא להסתכל על כולם, לא יש את המפרסים, את החלק התחתון של המפרס שזה נקרא מנור, בזמן סיבוב שירות, לא לחטוף את המנור בראש, אני כבר יכול לומר לכולם, זה לא אוקיי. יופי, זה מעיין. תתני סימן, בואי תראי כל הכל. יש חולות כתומות, יש מידות שונות של חגורות. יש שימו לב שאתם שמים את החגורות כמו שצריך, תעברו בין אחד המדריכים, מי שלא בטוח, ואיך שמים חגורה. קדי מקום בשבילך גם עד יומי האחרון, זה לא נגמר, תודי גם לך נשאר. נשכח את העבר, נצייר לנו מחר, אם רק תבואי אליי, תאמרי לי שלום, ספרי במבט, תשאירי מקום, בואי תקחי לי את השקט. ואם את לא יודעת מתי, תבואי היום, אל תהי לי קשה, את כמו יעלון, שוב לא אתן לך ללכת. תבואי היום. שארת אצלי חיוך, תבואי אליי דחוף, בלעדייך קר לי גם בתוך הפוך, הלב נפתח, שום רגש לא יברח, אוהב אותך כל כך, בלעדייך עוד שנייה אני אצרח, תבואי היום. בואי אליי, תאמרי לי שלום, ספרי במבט, תשאירי מקום, בואי תקחי לי את השקט. ואם את לא יודעת מתי, תבואי היום, אל תהי לי קשה, את כמו יעלום, שוב לא אתן לך ללכת. תבואי היום. נגשים לנו חלום, רק אני ואת פתאום, בואי נברח סתם עוד היום. תבואי היום. אל תגידי לי מחר, זה מרגיש לי מאוחר, והלב עדיין שר. בואי אליי, תאמרי לי שלום, ספרי במבט, תשאירי מקום, בואי תקחי לי את השקט. ואם את לא יודעת מתי,